הגמרא אומרת, אתה רוצה לדעת מה זה דעת תורה? אתה רוצה לדעת מה זה דעת תורה? דעת תורה זה דעה ברורה. ראיתם פעם שההלכה משתנית? מישהו יראה לי הלכה שמשתנית. היו הלכות שהשתנו, בוודאי. כי במציאות השתנתה המציאות, למשל, היה פעם, דוגמה, פעם ברכו בהתחלה על גרעיני אבטיח שהכל נהיה בדברו, והם מברכים על גרעיני אבטיח אדמה. כבוד הרב, איך זה, איך זה? מה זה, איך זה? תלמד הלכות, תדע. כי פעם היו נותנים את האבטיחים בשביל האבטיחים, והגרעינים היו זורקים. היה אבטיח עם גרעינים. אתם יודעים למה פעם היה אבטיח עם גרעינים? כי פעם אנשים חשבו על המשכיות. זה היה הדור של פעם. היום זורקים את הגרעינים, אבטיח בלי גרעינים. לא צריך המשכיות. תמותו. זה מה שיש. זה הדור המדרוב הזה. פעם חשבו על המשכיות, היום אין המשכיות. עזב דור ההמשך, כולם דור, לא דור, מדרוב. זה הדור, מה דור? אין המשך, לא מעניין אף אחד כלום. אבל פעם היה אבטיח עם גרעינים. כשאנחנו היינו ילדים, מה זה אבטיח בלי גרעינים? יש דבר כזה מלאבטיח בלי גרעינים? אתה אוכל... אתה כמו מכונת איריאניה. אתה אוכל... ככה היינו אוכלים אבטיחים. אחד הדברים המעצבנים לכל אבטיח זה הגרעינים. וכל גרעין בלי עין הרע כזה. היה אבטיחי גליל, מי שזוכר, היו הולכים לאורך, וואלה, אתה פותח את האבטיח, אתה רואה יותר גרעיני מאשר אבטיח. הכל גרעיני. אמא שלי עליה השלום, מראתי מי, הייתה לוקחת כזה רשת, כל הגרעינים בפנים, שמים בשמש, מייבשים, קולים, אוכלים גרעיני אבטיח, מה מבקשים? שהכל נהיה מדברו. למה? מי שילמד מראה מסכת ברכות, ילמד ללכות ברכות, יבין ש... כשיש לנו גרעינים של פרי, והדעת של הנוטע, הולכים אחרי דעת נוטע, על מה הוא נטע את האבטיח? מי שלאכול גרעינים או לאכול אבטיח? מי שנוטע אבטיח, מי שלאכול גרעינים, צריך לשלוח אותו לאשפוז. או מתי זה אבטיח? לכן הגרעינים יורדים דרגה, יורד מהאדמה לשעקול. היום בימינו רבותיי, אבטיח לאכילה זה אבטיח בלי גרעינים. נוטעים אבטיחים היום, שותלים אבטיחים במיוחד בשביל גרעינים. יש שדות שלמות של אבטיח עם גרעינים בשביל למכור גרעיני אפולה, גרעיני חממה, גרעיני בטטה, מה שאתה רוצה. זה הגרעינים האלה. היום נוטעים אותו בשביל זה, זה ברוב פרי האדמה. לא שההלכה השתנתה אח שלי. תורה לא משתנית, ואל תבלבלו, שלא יבלבלו לכם את השכל. יש כללים בהלכה, מי שילמד אותם יבין למה דברים משתנים. כי יש הבדל במציאות. מה זאת אומרת? פעם היה מותר לפתוח מקרר, היום אסור לפתוח מקרר, מה קרה? אח שלי, פעם במקרר היה רק מקרר. היום אתה יודע מה שמקרר? פעם בלחם היה רק לחם. היום בלחם יש 120 מרכיבים. מה לא שמו בתוך הלחם? הברווזים, זרני גולי, אל תשאל מה אין בפנים. אתה לא מבין מה יש בתוך לחם אחד, 120 מרכיבים. מטורף! אז המציאות השתנתה, אז מה אתה שאני אעשה? היום אתה פותח מקרר, נדלקים ונדלטורים. נדלקים... גופי חימום, נדלקים זה, נדלק פה, נדלק מנורות, יוצר המאורות אתה פותח את המקרר, אתה יודע מה זה? אז מה אתה רוצה שנעשה? פעם מקרר, היה מקרר, פותח את הדלת, תגיד תודה שבכלל יש קירור בפנים, זה גם היית אומר תודה, היום יעזור רק איזשהו, טוב יש כאלה מקררים, תפתח את הדלת, מתחיל להיות לך מוזיקה גם, מה אתה רוצה שעוד נעשה לך? אז מה נעשה? העולם השתנה, לא, התורה לא השתנתה, זאת התורה לא תהיה מוחלפת, ושאנשים לא יבלבלו את המוח, ההלכה לא השתנתה מעולם,